ירושלים, עיר שווה פיצוץ, הולך במדרכה, מרגיש כמו קיבוץ, קללות, 1,000 תרבויות, לכל אחד יש אח, ערבים וסדר, חרדים וחדר, כולם פה קולטים את אלוהים, אחרת על ירושלים נחם היום ליום, תל אביב נצחים, חיות נזבו, התקרבו לרבות השמיים, משעמם, אין ים, מחשבות על הסביבה, 3 שנים לתחיל לקבל את ההחלטה, ובסך חפצים לתוך המסעדה, מהכפר להכיר בכיוון הירי תל אביב, אני מגיע באתי להזיע, אתה היחידה, אני נשמע תל אביב, אני מגיע באתי להזיע, אתה היחידה, אני נשמע. יצאתי לכיוון מישור החוף, הוא איזה שוק, אני עומד לחטוף, ועכשיו כשאני בתל אביב סוף סוף תשתלב עם הענף הכל תלוי וזה טוב. אוי, כמה יש עדיין, נשרפו לי העיניים, אחרי שנתיים שזו והמורה לא מזהה את עצמי במראה. הוא מתערב, מתמזלג, משחקים, כולם נעלים של הדיסקוטקים. עכשיו שאני מבין זה לא נוצא, כמה רעש, כמה ביח, אני גשית, אני כל היום מתבזבז על שלום, הסירות הון, הלכות בשיגעון, ואז נפל האסימון, גד, גדל, היה לי בידיים, מחשבות על הסביבה, 3 שנים לתחיל לקבל את ההחלטה, הורס את החטאים לתוך המזוודה, מהעיר לכפר לכיוון ירושלים, חוזר אלייך, אל חומותייך, אתה היחידה, אני נשמע ירושלים, חוזר אלייך, אל חומותייך, אתה היחידה, אני נשמע. חזרתי לירושלים, פה החומוס טוב, זה בדוק, תן לי רוגע, תן לי שקט, לא יזיק איזה פיוק. מתי פעם אחרונה שמתי איזה פתק בכותל, השקעתי בו ועשיתי חברים חדשים, העיר הזאת תחזיר לי את השליטה בחיים, נתערבב עם עצמי במקום לערבב מים, ננשום קצת אוויר הרים צלול קיי, יאללה בית"ר, יאללה חיים בכפר, העיקר לי במאושר. תל אביב